הורים יקרים, אנחנו נמצאים בעיצומה של עונת החורף, הרבה ילדים ותינוקות חולים, בכל בית ובכל משפחה ישנם ילד אחד, שניים או שלושה שחולים, והמחלות האלה כולן מגיעות מהגנים או ממעונות היום בהדבקה, והרבה פעמים הילדים חולים מספר פעמים בחורף. צריך לזכור שהמחלות האלה הן ברובן מחלות של נגיפים, או כפי שהם נקראים וירוסים, אלו מחלות שאינן מצריכות טיפול אנטיביוטי. המערכת החיסון שלנו יכולה להרוג את הנגיפים לבד, היא לא צריכה סיוע מהאנטיביוטיקה, וכל מה שנשאר עלינו לעשות זה להקל את הסימפטומים של הילדים והתינוקות. ואחרי שהסברתי את כל זה, נותר לי לאחל לכם שנעבור כולנו את החורף הזה בשלום.